קרע. הם לא מדווחים עליו בגלוי, אבל היה שם קרע, ואני אומר לך מה היה שם. רוב המדינות רצו להכניס בגילוי הדעת המסכם, שכמובן קורא להפסקת אש, סיוע הומניטרי וכו', לעצור את ישראל. הם רצו עוד 5 סעיפים. למנוע העברת ציוד אמריקאי לישראל מבסיסים בארצות ערב, כמו הבסיסים בכווית, האמירויות וקטר, להקפיא, לא לבטל, להקפיא את כל הקשרים הדיפלומטיים והכלכליים עם ישראל, איום להפעיל את נשק הנפט, כמו ב-73, למנוע טיסות מישראל בשמי מדינות ערביות, כי זה בעיקר מדובר על סעודיה, להרכיב משלחת משותפת שתלך לוושינגטון, לבריסל, לונדון, מוסקבה, להפעיל לחץ להפסקת אש. מי תמך? כל צופה יכול לנחש בעצמו. מי התנגד? וזה החשוב. התנגדו סעודיה, האמירויות, בחריין, סודן, מרוקו, מאוריטניה, ג'יבוטי, כמובן